פעם ברצוני להשיב לשאלה הבאה: מה צריך לעשות האדם כאשר הוא מרגיש אובדן דרך מוחלט? יש הרבה מצבים בחיים שהבן אדם מרגיש שהוא מסתבך עם עצמו, ולפעמים הדברים האלה מגיעים עד כדי כך למצב שבו האדם מרגיש שהוא איבד את דרכו לגמרי, שאין לו מושג מה לעשות, אין לו מושג מה יותר טוב, אין לו מושג מה יותר רע, והאדם שואל את עצמו, מה אני צריך לעשות? עכשיו, כשאדם נמצא בתחושה של אובדן דרך, זאת אחת התחושות הכי קשות ביותר בעולם, כי הרע שיש לאדם, כפי שכבר הסברנו, הוא תמיד נובע מתחושה של ספקות. כשיש לאדם ספקות, זה תחושת הרע. אנחנו נמצאים בעולם שיש בו הרבה דברים נפרדים. יש דעות נפרדות, תפיסות מציאות שונות, יש דברים שונים, רצונות שונים, הרבה מאוד דברים שונים. ומה שבעצם גורם לאדם לרע זה הפינג פונג שהוא עושה כל הזמן בין הרצונות שונים. פעם הוא רוצה את זה, פעם הוא רוצה את זה, פעם הוא חושב אולי זה טוב, פעם הוא חושב אולי זה טוב. האדם מנסה להשיג איזה משהו, ואז הוא מגלה שזה לא טוב, אז הוא מתחיל לרצות משהו אחר. והאדם כל הזמן עובר כמו מטוטלת כזאת בין הרצונות השונים. פעם אחת הוא בטוח שזה טוב, ואחר כך הוא אומר, רגע, אבל אולי דבר אחר טוב. וכשבן אדם עושה משהו, תמיד אומר, רגע, אבל אולי יש משהו אחר יותר טוב. וכשהוא עושה משהו, אומר, רגע, אבל אולי יש משהו אחר, אולי אני יכול לשפר את זה, וכו' וכו'. וכל תחושת רע שיש בעולם נובעת תמיד מנפרדות, מהתנגדות של שני כוחות. וכמו שיש בעולם מלחמות, וכמו שיש, כמו שהתרחשה מלחמת העולם הראשונה ומלחמת העולם השנייה, ככה בתוך כל אדם ואדם יש מצבים שהוא מגיע למצב שבו הוא מרגיש שממש מלחמת העולם מתרחשת בתוכו. ובמלחמת העולם מתרחשת בתוך האדם כאשר יש לו את הספקות ואת החוסר ודאות, ואין לו מושג מה לעשות, והוא לא יודע אם ללכת ימינה או ללכת שמאלה. הבן אדם מרגיש אבוד מכל הכיוונים. עכשיו, אם אנחנו נתבונן היטב על הסיטואציה הזאת, אנחנו נראה שיש שני סוגי מצבים. כי בדרך כלל, כל אדם ואדם, כשיש לו התלבטות, תמיד יש לו איזה סוג של תקווה. כי כל אחד יש לו תמיד איזה תקווה שאולי יום אחד הוא יצליח למצוא את עצמו, ואולי יום אחד הוא כן ימצא משהו טוב. כי גם האדם שהכי מיואש בעולם, שאומר אני הכי מיואש בעולם, גם הוא תמיד יש לו בתוכו את המחשבה שהנה יש איזה משהו אחד, שאם יהיה לי אותו אני ארגיש טוב. זאת אומרת, כל אחד ואחד, גם שהוא מיואש, תמיד יש לו בראש שלו איזה משהו שאומר, אם אני אצליח להגיע לדבר הזה, אני ארגיש טוב באמת. זאת אומרת שאף פעם האדם לא מגיע למצב של יאוש מוחלט. זאת אומרת, תמיד האדם אומר, נכון שממש רע לי, נכון שאני ממש מבולבל, אבל יש איזה משהו מסוים שאם יהיה לי אותו אני ארגיש טוב. עכשיו, וכמובן, ויש גם כן סיטואציה נוספת שתכף נסביר אותה, אבל קודם כל נלך על המקרה הפשוט יותר. כשבן אדם מרגיש מבולבל, בן אדם צריך לשאול את עצמו מה יכול לעשות לי טוב, מה הדבר שלדעתי יעזור לי, ופשוט למקד את האנרגיה שלו במה שלדעתו הוא חושב שיעשה לו טוב. כי ברגע שהאדם מרגיש רע, הרע נובע מכך שהאדם מתמקד בספקות שלו. זאת אומרת, יש לאדם ספק אם לעשות ככה או ככה, ויש לאדם התלבטות לגבי איזה דבר, ונכון שיש התלבטות, ונכון שההתלבטות הזאת גורמת להרגיש לאדם, או גורמת לאדם להרגיש רע, אבל האדם צריך לנסות להתמקד בדבר החיובי, או בדבר הטוב, שהוא חושב שאם הוא יעשה אותו, יהיה לו טוב. זאת אומרת, האדם צריך לשאול את עצמו, מהו אותו דבר, שאם אני אצליח להשיג אותו, יהיה לי טוב. זאת אומרת, נכון שיש לי ספקות, נכון שאני מבולבל, נכון שאני לא בטוח, נכון שאני מוסד למה אני חי, נכון, הכל נכון, אוקיי? אבל מהו אותו דבר, שאם יהיה לי אותו, אני ארגיש יותר טוב. וברגע שהאדם ברור לו מהו אותו נקודה, מהי אותה נקודה שאם תהיה לו אותה הוא ירגיש יותר טוב, האדם פשוט צריך למקד את האנרגיה שלו בלנסות להשיג את אותו דבר שיעשה לו טוב. עכשיו האדם שואל, כן, אבל איך אני יכול לדעת מה יגרום לי להרגיש יותר טוב? כי הרבה פעמים שבן אדם מבולבל הוא בכלל שוכח בכלל מה יכול לגרום לו להרגיש טוב. האדם מגיע לכזה מצב של ייאוש ותסכול שאין לו מושג מה יכול לגרום לו להרגיש טוב, ומבחינתו נדמה לו שלא משנה מה שיהיה הוא תמיד ירגיש רע. ואדם שואל את עצמו, טוב, מה אותו דבר שאם אני אעשה אותו, שאני ארגיש, מה אותו דבר שאם אני אעשה אותו, יוכל, או שאם אני אגיע אליו, אני אצליח להרגיש טוב? וכשבן אדם מתלבט מה יכול לגרום לו להרגיש טוב, התשובה היא די פשוטה. פשוט אדם צריך לנסות, בן אדם שואל את עצמו, מה אני יכול לעשות כדי לגרום לעצמי להרגיש טוב? והדרך למצוא תשובה לשאלה הזאת היא על ידי זה שהאדם מנסה להבין מה זה בכלל טוב עבורי. מה זה טוב? מה הוא אותו דבר שכשיש לי אותו אני מרגיש טוב? בן אדם צריך לקחת את כל המקרים שבהם הוא נהנה מהחיים,
או שבהם הוא פעם נהנה מהחיים, או שבהם אנשים נהנים מהחיים, אבל אני צריך לעשות להתבונן. מה זה אותו דבר שכשיש אותו אז האדם מרגיש טוב? ואם האדם מתבונן על הדבר הזה, אז הוא יראה שבעצם טוב מגיע מסוג של מילוי רצון. זאת אומרת, כשיש התנגדות בין הרצון, כשאדם רוצה דבר אחד וקורה דבר אחר, או כשאדם רוצה, או כשאדם רוצה משהו שלא קורה, או כשיש משהו שקורה שאדם לא רוצה אותו, זה בעצם נקרא, זה בעצם גורם לאדם להרגיש רע. ואדם צריך לנסות למצוא, ובעצם כשבן אדם מתבונן בזה, הוא בעצם מבין את המהות של הטוב. והמהות של הטוב זה סוג של אחדות הרצון. כי הטוב בסופו של דבר הוא לא חיצוני, הטוב בסופו של דבר הוא פנימי, הטוב בסופו של דבר הוא כאשר האדם מרגיש אחדות עם המציאות, ברצון. זאת אומרת, אם האדם רוצה את המציאות, זה נקרא טוב. זה נקרא טוב. מה זה טוב? טוב זה כאשר האדם רוצה את המציאות. ואדם צריך למקד את האנרגיה שלו, במקום לנסות לשנות את המציאות, האדם צריך לנסות למקד את האנרגיה שלו באיך אני מצליח להביא את עצמי למצב שבו אני ארצה את המציאות. כי אם האדם רוצה את המציאות, יש לו את הכל. ואם האדם לא רוצה את המציאות, אין לו שום דבר. בכל מקרה, זה לא משנה מה שיתנו לבן אדם בעולם. אם האדם מצליח לרצות את המציאות כפי מה שהיא, ולרצות אותה באמת, ומה זאת אומרת לרצות אותה באמת? לרצות אותה באמת, הכוונה היא שאני לא רוצה משהו יותר טוב, ושאני לא מפחד שיהיה פחות טוב. כי אם האדם רוצה, אומר, אני רוצה את המציאות, אני שמח בחלקי, אבל אני מאוד אשמח שיהיה יותר טוב. זה מה שאתה לא באמת רוצה את המציאות בשלמות. ולרצות את המציאות בשלמות פירושו שאדם ממש רוצה את המציאות עד כדי כך שהוא לא רוצה משהו יותר טוב. איך להגיע לזה זו שאלה אחרת, אבל בעיקרון לרצות את המציאות פירושו שאדם מגיע לתפיסת אחדות עם המציאות, שאדם אומר אני רוצה את המציאות כפי מה שהיא, שגם אילו יכולתי לשנות את המציאות הייתי משנה אותה שתהיה כפי מה שהיא ברגע הזה. זה נקרא לרצות את המציאות באמת. וגם שאדם לא יפחד לאבד. זאת אומרת, אדם יכול להגיד, כן, אני רוצה את המציאות בשלמות, אבל אני מפחד שלא יקרה, שלא יהיה מצב שבו יהיה לי פחות טוב. שזה גם כן, אדם לא באמת רוצה את המציאות, כי הוא עדיין חש פחד, הוא לא באמת רוצה את הספק, הוא לא באמת רוצה את האפשרות שאולי המציאות ישתנה. בן אדם צריך לרצות את המציאות בשלמות, ולרצות את המציאות בשלמות זה כולל הכל, כולל כל מה שיש בה. כולל זה שאני לא בטוח מה יהיה בעוד רגע, כולל זה שאין לי מושג מה יהיה איתי, כולל זה שיש לי ספקות, כולל הכל. אני צריך לרצות את המציאות בשלמות. ועיקר הדגש של האדם בחיים צריך להיות, במקום בלנסות לשנות את המציאות, צריך להיות בלנסות לשנות את המציאות הפנימית שבתוכו, כי בסופו של דבר האושר הוא פנימי. זאת אומרת, אם לדוגמה יגידו לבן אדם, כואבת לך הרגל ולא כואב לו הרגל, אז מה אכפת לו שאומרים שכואבת לו הרגל? ואם בן אדם כשכואבת לו הרגל יגידו לו לא כואבת לך הרגל, מה זה עזר לו שאמרו לו שלא כואבת לו הרגל? בסופו של דבר הכאב הוא תחושה פנימית. אותו דבר לגבי אושר. אם אתה מרגיש מאושר, זה לא משנה לך מה קורה בחוץ. אם אתה לא מאושר, זה גם לא משנה לך מה קורה בחוץ. כי בסופו של דבר השאלה מה אתה מרגיש בתוכך. וזה בעצם מה שאדם צריך למקד את עיקר האנרגיה שלו ולנסות לשנות את מה שקורה בתוכו. עכשיו, וברגע שבן אדם מבין את זה, בעצם הוא מבין מה זה טוב. כי טוב אמיתי פירושו לשנות את המציאות הפנימית. בן אדם צריך לנסות לשנות בתוכו את תפיסת המציאות שלו. בן אדם צריך לנסות להביא את עצמו למצב שבו הוא ירצה את המציאות בשלמות. עכשיו, מי שלא רוצה לעשות את זה, זה גם כן בסדר גמור. אבל מי שרוצה להרגיש, כי בן אדם יכול להגיד, לא בא לי לשנות את עצמי. מציאות מתאימה לי איך שהיא. אני לא מרוצה מהמציאות, וטוב לי עם זה שאני לא מרוצה מהמציאות. גם זה בסדר גמור. עד רבה זה עוד יותר להיות בשלמות עם המציאות. כי השלמות עם המציאות זה לא לרצות את המציאות בשלמות. השלמות עם המציאות זה דווקא להיות מסוגל להיות דבר ויפוכו, שאתה גם רוצה את המציאות, אתה גם לא רוצה את המציאות, ואתה עושה פה כל הזמן אתה משנה, וגם בזמנית אתה מרוצה מהמציאות איך שהיא. אתה אומר, מה שהמציאות טוב לי באותו מידה. אבל אף על פי כן, אם בן אדם אומר, לא, אני רוצה לרצות את המציאות, אני רוצה להרגיש טוב, אוקיי, אז תנסה לשנות דבר בתוכך. עכשיו, תנסה לשנות את התפיסה שלך את המציאות, תנסה לגרום לעצמך לרצות את המציאות כפי מה שהיא, ברמה כזאת שלא תרצה יותר טוב ושלא תפחד שיהיה פחות טוב. זה נקרא לרצות את המציאות באמת. עכשיו, ברגע שבן אדם מתבונן בדבר הזה, מלא הוא מבין מה אותו דבר, שאם אני אעשה אותו יהיה לי טוב. למה? כי אדם מבולבל בחיים, ויש לו ספקות, והוא לא יודע מה יהיה, והוא לא יודע אם ללכת ימין או ללכת שמאל, אבל לא יודע מה לעשות. וברגע שבן אדם מבולבל, הוא צריך לנסות להבין, רגע, מה שאני באמת רוצה זה להרגיש טוב. ולהרגיש טוב פירושו, שאני אצליח להביא את עצמי למצב, שאני באמת ארצה את המציאות. ולכן עיקר הדגש שלי צריך להיות, במקום בהתלבטות אם לעשות ככה או ככה, ובמקום להתעסק בחיצוניות, אני צריך להתעסק בפנימיות. כי כל המטרות של האדם בחיים, כל ההתלבטויות שלו, זה משום שהוא רוצה להרגיש טוב והוא לא יודע איך להרגיש טוב. ובן אדם, מה שבעצם הוא צריך לעשות זה לנסות להתמקד בעיקר. והעיקר זה לנסות לגרום...